אימא'לה. פה זה עדיין קצת... תפוס? כן. זה יצא סוג של צלב לא תמימדית, האמת. כן, הייתי צריכה נראה לעשות את זה מכיוונים יותר שונים. ופחות מרכז, מרכז, מרכז. לא נורא, נכון? כן, בסדר. להפוך? לצד שאמור כבר להחזיק את זה? זה הצד שאמור כביכול להחזיק את זה כמו שצריך, אבל אני לא יודעת אם הוא באמת יחזיק. אנחנו גם שוב יכולים לעשות לחצי. אפשר אולי לנסות להפוך את זה על הצד הזה, זה נראה יחסית עבה. למה לא זה? גם אפשר. אבל נצליח? מה? נצליח אבל להפוך אותו? לא יודע. ננסה. אוקיי. זה יוצא שם? כן, כן, זה יוצא. זה קרה קלקר עם קלקר. היא עשה. בסדר, לא נורא אם זה נשמר, זה אומר שזה דק מדי וזה לא היה צריך בכלל להחזיק. אתה רואה? זה תקול במסקנטייפ? כן, זה היה מעל המסקנטייפ. היה שם חתיכה שתפוסה מעל? מה? יש שם חתיכת גבס שתפוסה מעל המסקנטייפ? לא, אני אגס. הנה, זה כאילו... זהו. פלופי פלופי? כן. תשמע, זה בנזונה. וזה מוקלט. תעשה מיוט. זה הצד הפחות יפה. לאו דווקא, זה כאילו כזה קליפתי כזה. כן, אבל אולי זה דווקא יהיה רגל? שעליו זה יעמוד? זה גם חלול בפנים הרי, נכון? כן. זה כאילו, ממש יצרת פה... חלול בפנים רק מפה. אני חושב שיעוף... תסתכלי עכשיו, תאירי מפה, אבל תסתכלי מכאן. בלי קשר לוידאו. כאילו, תאירי צמוד, לפתח, תסתכלי. אוי, אז כזה. סקסי. כן. וגם פה זה קצת מהיר. אם שמים בפנים גוף תאורה... אם תשימי פס של לד שיעבור, אז כל זה יהיה... אמרתי לשני שאיך מהירים עכשיו... בסדר. אמרתי לטל, סליחה, היא רצתה שאני אעשה לה...
מנורה בסגנון ככה אלמוגי. אז הנה. אבל נראה לי נעשה רק מצד אחד נמיס, שייצור חלל עגול יותר, ואז אולי זה יצא קצת יותר מנורה. לא? חרות. לא קפצ'ה, אבל חרות. טוב, נהפוך אותו? כאילו, אתה תהפוך אותו? זה כבר לא תפוס. כן, זה גם ככה יצא. בכל מקרה, אני צריך להפוך, אין מה לעשות. חלק מהם כאילו מתוקן. כן, כן, הם חלקם מתפוררים, אין מה לעשות. אבל הם גם ממש יפים. האלמוגים, כן. אין לי מושג איך. בסדר, תחזיק. תרים? זה... כן, זה בסדר. אוי, לא. הכל נדבק להכל. אוי, זה נופל. מה נופל? מאבד סביב משקל. בגלל זה? לא יודע בגלל מה, אבל צריך לתפוס אותו, אחרת זה פשוט קורה. להחזיק? כן, נראה לי. אוקיי. מדהים. חבל שהוא יצא לי כזה צלבי. למה חבל? לא יודעת, פחות אוהבת את הצלבי. הוא נראה כזה לא קשור. נכון? עושים עם כל אלה. אחר כך ברגע שזה מתייבש אז אפשר להוציא אותם נראה לי, כן. בטוחה זה לא ימשוך גם את ה... ימשוך קצת, אבל... נכון. נכון. זה מייבש. זה מגניב. כן. רגע. צ'ופצ'וקון קטן. צ'ופצ'וקון גדול. צ'ופצ'וקון עוד יותר גדול. זה מה שקורה כשנושמים טינר. כאן זה עדיין מחובר. כן, אז נהפוך אותו עוד פעם. וואו, אני שזה יהיה הראש. לא יודע אם זה יחזיק. כי זה יותר... בואי תרפי טיפה. אני צריך למצוא דרך גם ככה להעמיד את זה מחר. בהחלט. צריך לעשות לזה איזה מעמד אולי או משהו. חס וחלילה. למה? אני לא רוצה שזה יעמוד בזכות עצמו. אתה רואה שכשהוא מתייבש הוא קצת יותר זה? או שאני סתם מדמיינת. וואי, פתאום כואבת לי האצבע. שמעת מה דניאל אמרה לי? היא מתקשרת אליי. משהו שם התקשש. כן, בסדר. היא מתקשרת אליי. הדר אביה דואגת לך? מה זה, אמרת לי שרק לא אמרת לי שנפצעת. אמרתי לך אתמול שחתכתי את עצמי. שדקרתי את עצמי. אז היא אומרת, כן עוד. וואי. זיקי. הדר. אני מחזיקה, אבל כל הלמטה התפורר לו. כן? כן. מה עושים? הופכים אותו על הראש? איך? אני לא יודעת. רגע, אני מניחה את זה שנייה בצד. לא. על השולחן? לא. גם לא? לא להניח את זה על השולחן? לא. I would rather you not do that. אבל אז אני לא יכולה לעזור לך. כן. יכול פשוט שהוא קטן מדי, ואז בגלל זה הוא לא יחזיק. זה גם ככה הראש יותר גדול, כי נראה לי שדרכו נכנסו רוב שלופי שלופים? כן. זה כמו מסטיק. לעשות לך לא? כן. על זה, נראה לי. אומייגאד, יש פה חור. איפה יש חור? בסדר. לא, זה גם קורס. לא. כן? החלק התחתון. באמת? קורס? פה ברור שזה יקרוס, כי צריך פה למטה. מסקנטפ. לא, למטה. איך את מניחה את זה? תקשיבי, לפחות לעכשיו את חייבת איזשהו מתקן שימנע מזה ליפול. כן. מה, זה יפה.
אתה יודע כמו מה זה? אבל אל תיגאל. זה כמו... רחם? לא, כשמנקים עוף, אז נגיד יש את לפעמים שכבת שומן כזאתי. אוקיי, אנחנו לא נמשיך בדיון הזה. בגלל זה אמרתי לך, אל תיגאל. לא בא לך פשוט להרים את זה ולנפץ את זה לרצפה? לא. לא, אפילו לא במקום קטן. חכי שאבירם יראה את זה, הוא יגיד לך שאת או כלבה או משהו בסגנון. יש פה עדיין קלקר. את לא, תגידי לי. אני אומרת. רגע. אז לא, אל תקרפי אותה צריך. קילפתי. זהו? יש פה עוד. בטוח שיש מתחת עוד, כי נראה לי שזה מעל... איך קוראים לזה? משהו שיצא כאילו? כן, מעל... לא נראה לי זה כל מסקנטי. איפה מסקנטי? איפה מסקנטי? היה שם מסקנטי. על איזה בת הוא דיבר? מה? הוא אמר, זה של זאתי ששאלה היום בבוקר. מה? אין מושג. אני לא יודע מי שאלה אותו בבוקר. אם את שאלת אותו, אז כנראה שזאת. לא, הוא היה מכיר אולי אותי. מי שמעריכים, מאלף. כנראה. כי זה נהדר לעשות את זה בעריכים. היא ראתה אותך עושה את זה. מה? איך היא ראתה? לא יודע. טוב, אני חושב שאני די מסטול בשלב הזה. זה הטינר שמתווסף ל... אוי, גם פה יש קלקר. איפה? פה, איפה שאני נוגעת. אז הנה, תשפטי. אוי, סוללה חלשה. אני אפסיק. שוב, שוב. סגור. סגור. וזה.